שלום לכולם. כמו שאתם רואים כרגע אני באמצע כתיבת מזוזה ועצרתי בשביל לדבר על חוק מאוד חשוב שזה כסדרן. הדבר הזה מופיע בעיקר רק בעצם במזוזות ובתפילין. בתפילין זה קצת יותר מסובך כי זה כולל בתים ולא ניכנס לזה כרגע. הרעיון הכללי הוא שכל אות שנבנית צריכה להיות כמה שיותר מושלמת בשביל לעבור לאות הבאה. והעניין הוא שיש איזו שיטה שהיא מצילה איפשהו שעד שאתה כותב את שם השם, אתה יכול לתקן מה שקורה אחורה בתנאי שאתה פוסל את האותיות בכל זאת מגיע לאות הבעייתית. אבל אם כתבת את שם השם אתה לא יכול לתקן. כרגע מה שקרה לנו, אנחנו כתבנו פה במקום והיו לתותפות ודיו, שכחתי לשים את הצ'ופצ'יק של הה, ונכתב שם השם. אז הכי קל זה לקחת את הקולמוס, לסמן ולהפוך את זה לה, אבל אז רק אני ובורא העולם נדע שהמזוזה הזאת היא פסולה. מה שנשאר זה לחזק את כל הסופרים שבינינו ולהיות ביראת השם ולא לעשות את הדברים האלה, כולל אני בעזרת השם. ולכם, מי שלא סופר, לקנות רק מסופר סתם מוסמך.